כל האוכל בתשיעי, כאילו התענה תשיעי ועשירי. זה דברי הגמרא. מכאן למדו רבותינו עליהם השלום, שיש מצוות ריבוי אכילה בערב יום הכיפורים. דעת הפוסקים, מה מצוות ריבוי האכילה בערב יום הכיפורים? מה צריך לעשות? ללעוס מסתי כל היום? חוץ מזה גם, האם ריבוי האכילה זה דאורייתא או דרבנן? האם אדם שלא הרבה באכילה, האם עבר על איזה איסור? או מצד שלישי, האם בכל אכילה ואכילה שאדם אוכל, האם הוא מקיים בזה מצווה? דבר רביעי, שיטת המגן אברהם, האם בכל אכילה ואכילה שאדם אוכל, האם הוא מקיים בזה מצווה, כמו לדוגמה, נטילת לולב, כמו אתרוג, כמו ברכות אחרות וכן אז הדרך. אז בתמצית הדברים, רבותינו עליהם השלום, דרשו את המאמר התלמודי, המשנתי, המפורסם, שקוראים לו לפום צערה אגרה. פירושו של דבר, לפי מידת הצער, כך השכר. לפום צערה אגרה. מה זה אגרה? אגרה. השכר. כמה שאדם עושה מצווה, אם עשה מצווה, הוא מקבל שכר מצווה. אבל אם עשה מצווה וגם הצטער על המצווה, לא הצטער שהוא עשה את המצווה, הוא עשה את המצווה בשמחה, רק הוא עשה אותה בצער. לדוגמה, אדם בונה סוכה, כן? אז לבנות סוכה זה מצווה. יש אחד שבונה סוכה מתחת השמש, ודווקא בזמן הזה שיש שמש אני רוצה לבנות אותה, בשביל שאני יודע שכמה שאני אזיע ואני אצטער, השכר שלי על הבנייה יהיה עוד יותר גדול. בסדר? מצווה גדולה. גם פה אותו דבר. כשאדם נכנס לצום, סתם אני אומר את זה באלמה, כל צום, יש פתגם בגמרא, בסוכה בדף נון ב', הגמרא אומרת, ישנו עבר בבשרו של האדם. מרעיבו שבע, מסביעו רעב. זה כינוי על תאוות העולם הזה. פירושו של דבר, כמה שאדם אוכל, תראו לדוגמה הכי פשוטה. שבת, אנחנו אוכלים בערב שבת, סעודה ראשונה. שבת בבוקר, סעודה שנייה. בין לבין יש אפיריטיף, יש פיצוחים, יש עוגות, יש שתייה. סעודה שלישית, אנשים מגיעים קצת קשה להם, אבל בכל זאת מקמקמים. בן אדם הזה יגיע מוצאי שבת, פתאום מוצאי שבת תראה אותו, עומד בתור לאכול פיצה, כן? וואו, אבל כל השבת אכלת, יש לך עוד מקום. כמה שאתה אוכל, אומנם זה אכילה בקדושה ברוך השם, אבל בדרך כלל כשאדם אוכל יותר, גם כשלפעמים הוא מגיע לשעה שזהו, אכלתי יותר מדי, אחרי כמה שעות הוא חפץ לאכול עוד יותר, להבדיל מאדם שפחות אכל. ופחות שאתה, שיותר קל לו להיכנס לכל סוג של אכילה ולתענית אחרת. גם פה אותו דבר. אם אנחנו נכנסים ליום הכיפורים, אין בעיה. אם אתה צם ביום הכיפורים, ולא אכלת בערב יום הכיפורים, לעניין הצום, זה צום. רק מה? זה יהיה לך צום בלי צער. מדוע? כי אם היית אוכל ביום לפני כן, שהוא יום שישי הקרוב, וכמה שאתה אוכל כל היום, למחרת אתה מרגיש את הטעם, אתה מתגעגע על האכילה של אתמול, אתה מתגעגע על השתייה של אתמול, ואתה בעצם מקיים את דברי התנא באבות, לפום צערה אגרה, ובזה שאדם מצטער על מצווה, הוא רק מראה כמה חיבה, וכמה אהבה, וכמה חדווה, יש לו לקיום המצוות, שאפילו שעושה את המצווה, והוא עושה אותה בצער, אבל הוא שמח לעשות את זה. ועל זה יש מושג שנקרא לפום צערה אגרה. לפי מידת הצער, כך מידת השכר. אומר, גם פה אותו דבר. היו גדולי העולם שערב יום הכיפורים, בסייעתא דשמיא, שהוא יום שישי הקרוב, מיד לאחר התפילה, מביאים אפילו ברכות, מביאים ברכות. השתבח שמו לעד, אוכלים פה מזונות. יש מצווה גם באכילה בערב יום הכיפורים, ויש מצווה גם בשתייה ביום הכיפורים, בערב יום הכיפורים. מצווה גם לשתות כל היום, גם צריך לשתות כל היום, מבחינה רפואית, שיהיה נוזלים בגוף, לעמוד בתפילה כל יום הכיפורים, וגם יש מצוות ריבוי אכילה. מה זה נקרא ריבוי אכילה? יבוא אדם יגיד, הרב, אני לא יכול, לא יכול, אבל אני רוצה ללעוס מסטיקים. בלעיסת מסטיק, אין בזה ריבוי אכילה. היו גדולים שהיו לוקחים איתם, לדוגמה, פיצוחים. כל היום לוקח עוד פיצוח, עוד בוטן, עוד שקד. היו כאלה לוקחים צימוקים. כל דקה עוד צימוק אחד ועוד צימוק. תדעו לכם, על כל צימוק וצימוק שאוכלים, מרוויחים על זה מצווה. כל צימוק שאתה אוכל, תראו טוב, אתה אוכל חופן אחד, על כל החופן יש לך עסקת חבילה. לא.
על כל אכילה ואכילה שאתה מכניס לפה, יש לך בזה מצוות אכילה. זה נקרא ריבוי האכילה. השכר שלך, כאילו התענית תשיעי ועשירי. נוסף לכך, לצערנו הרב, יש מושג שנקרא בהלכה בישולי גויים. יש מושג שנקרא בהלכה מאפה גוי. יש הלכות תולעים. יש, לצערנו הרב, משקעות שאדם נכשל איתה אצלהם. כמו בעוונות הרבים, משקה של נסך. אדם, לצערנו הרב, אולי נכשל בשתיית נסך, או בשתייה שיש בה תערובת נסך. או אדם בר מינן לא נזהר בדקדוקי הלכות סביב האכילה עצמה. או אדם שבישל, אולי חס ושלום, הוא לא בר אחי, ואתה חושב שהוא בר אחי. תדעו לכם, בריבוי האכילה שאנחנו אוכלים בערב יום הכיפורים, אנחנו מתקנים את סעודות שנכשלנו בהם בעבר, אולי חס ושלום, הייתה לנו איזה מכשלה באכילה בר מינן. זאת אומרת, זה לא רק ריבוי האכילה, יש גם נוסחה ויהי רצון מיוחד שכתב אותו מרן הבן איש חי בספרו הבאיר לשון חכמים, וגם הוא הודפס בכמה מחזורים של ערב יום הכיפורים, כדאי שתקראו את זה. יש כאלה נוהגים לקרוא את היהי רצון הזה גם כן בסעודה מפסקת. חז ושלום, אולי אדם נכשל בייסורים דה רבנן, דה אורייתא, אולי עשית פעם איזה שבת חתן, ואולי שם היה איזה מחלל שבת שהניח אפילו מאכל שהוא כשר, הניח אותו על הפלטה ועברת על איסור, מבשל בשבת. ואתה לא יודע גם, או שאתה פחות מדקדק להבין ולהשגיח כמה רמת ומדרגת האיסורים שיש. תדעו לכם, מתקנים בזה סעודות הרשות, אולי חז ושלום, אדם טס במטוס, אולי הביאו לפניך פעם איזה בשר, ויש דין במרן ביורי דעה, בדין בשר שנתעלם מן העין, בשר שהניח אותו במקום פתוח, ואף אחד לא היה שם, אין לנו חזקה לומר שאולי לא החליפו את הבשר הזה, ושמו במקומו בשר טריפה. או אנשים טסים בטיסות לחוץ לארץ, וטסים לפעמים בטיסות בחברות לא מפורסמות, או בחברות שבשביל לאכול במטוס צריכים להזמין מנת גלת כושר. וכמו שאתם יודעים שיש מנה חלבית ויש מנת פרווה ויש מנה בשרית. לפעמים יושב לידך גוי שהוא אוכל את האוכל שהטיסה מממנת ולא את, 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 את המנה שאתה בעצם מזמין מהחברה שבטסת. וקורה לפעמים שאנשים פותחים את האוכל וקמים לשירותים באותו רגע, ולפעמים הגוי יושב לידך, הוא רואה את זה, לפעמים הוא רוצה להחליף לך איזה משהו. מי אמר שזה לא נתעלה מנעין? אולי נכשלת. אמנם אנשים עושים את זה בגלל שלא מכירים את ההלכה ולא יודעים את ההלכה. אבל זה נקרא דין בשר שנתעלה מנעין. בשר שנתעלה מנעין, דבר חמור. גם כן, סעודת יום הכיפורים מתקן את סעודת הרשות. לכן הגמרא דורשת. ועיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש. הגמרא אומרת, וכי בתשעה מתענים? ולא בעשרה מתענים. אלא לומר לך, כל האוכל בתשיעי כאילו התענה תשיעי ועשירי. וזה עיקר העיקרי שאני אומר לרבותיי, יש מצווה גדולה ועצומה להרבות באכילה בערב יום הכיפורים. כשאני אומר אכילה, זה הכוונה אכילה. גם בברכת המוציא לחם מן הארץ, גם בשתייה, כדאי לא לשתות שתייה חריפה. אנחנו מוגבלים במאכלים מסוימים, שחס ושלום יכולים להביא את האדם לידי דברים לא טובים, אבל יש מצווה באכילה עדינה וטובה, ויש מצווה להרבות באכילה כל יום הכיפורים, והנה מה טוב ומה נעים, כמו שאנחנו עושים בקהילתנו, להביא לפעמים קצת כמה מגשים מוכנים בבוקר, לחלק לאנשים שבזה יקיימו בזה מצוות אכילה בערב הכיפורים. נוסף לכך, לפי שיום הכיפורים בשבת, בתפילה חסר לנו 20 ברכות, בכל נוסחת התפילה, ואנחנו משלימים את זה בברכת בורא פרי העץ, אדמה, מזונות, ברכת הריח. אתם רואים, ערב שבת אנחנו מברכים, עצה בסמים, מזבה בסמים, הנותן ריח טוב בפירות. ביום הכיפורים חסר לנו 34 ברכות. ויש אפילו פוסקים יותר מ-34 ברכות. צריכים לדעת להשלים אותם. סימנייך, אשרי משכיל אל דל. אשרי משכיל לדעת שחסר לו דל ברכות ביום הכיפורים. איך משלימים אותם? על ידי ברכת לאכול, אי אפשר לאכול. אז כדאי מאוד שרבותיי, כמו שנה שעברה, היו כאלה שברוך השם, הכינו קופסאות קטנים, ושמו בפנים ציפורן. כמובן שאנחנו מביאים גם כן ברכות כמו אתרוגים, כמו עצה בסמים, מסווה בסמים, שהציבור ישמע את הברכות. אנחנו מברכים גם בערב יום הכיפורים, גם בבוקרו של יום הכיפורים, וגם בהפסקה שלאחר תפילת מוסף. ככה שברוך השם אנחנו מברכים ברכת עצה בסמים, מסווה בסמים, ברכת הנותן ריח טוב הפירות, ברכת מיני בסמים על הציפורת, בשביל שנשלים 100 ברכות ביום הכיפורים שחסר לנו. נוסף לכך, גם הציבור צריך לדעת שמי שקורא את ההפטרה בבוקר
וגם במנחה, הרי יש ברכות ההפטרה. ברכות ההפטרה, מי שעונה אמן על הברכות של ההפטרה, הוא מצטרף להשלים 100 ברכות שחסרים ביום הכיפורים עצמם. וגם ברכת כהנים שמברכים אותנו, בזה שאנחנו עונים אמן על ברכת כהנים, נחשב לנו כאילו גם אנחנו ברכנו את הברכה עצמה. וזה ברוך השם עוד חשיבות, כי יש ברכת כהנים גם בבוקר, ויש ברכת כהנים גם בתפילת נעילה. לכן אנחנו משלימים בזה את ה-34 ברכות שחסרים לנו, ועל זה נאמר, אשרי משכיל אלדל. עצה טובה לציבור, מי שיש לו איזה חיוב שלעילוי נשמת אדם שנפטר מן העולם, אפשר לקחת את הפלסטיקים הקטנים האלה שנמכרים בהרבה מקומות, למלות אותם קצת בציפורן או בדברים אחרים, ולניח מדבקה, ולעשות איזה כמות של איזה 100-150 לחלק לציבור, בזה שמברכים אין נחת רוח לנשמת הנפטר כמו שעושים את הדבר הזה. הדברים ארוכים, צור ישראל עד שילדו משגיאות, השם ימלא משאלות אתכם לטובה, ברוך ה' לעולם.